מוכנים? כן. שלוש, ארבע. כסו, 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 בוקר טוב, בוקר טוב לאבא, מה שלומנו? יש לנו יום סידורים ארוך, תקום אבוש. בוקר טוב, אני מחכה לך למטה. אז בוקר טוב חברים, מה העניינים, מה שלומכם? כאן עידן תלם, והיום אנחנו ממשיכים את מעבר הדירה אחרי שבסרטון הקודם התחלנו אריזות בבית הישן. היה באמת מאוד מרגש, ואם לא ראיתם את זה הקישור נמצא למטה, אבל בסרטון של היום אנחנו בסידורים לקראת הדירה החדשה. כן, כן, אם אתם עוקבים אחריי אתם בטח יודעים שאני עובר לגור לבד בתל אביב ויש מלא דברים לסדר. אז היום אני ארגנתי את אבא, ארגנתי את הנובים, ואנחנו ביחד הולכים לעשות ולסדר המון דברים לקראת הבית החדש. בוא אני אעזור לך לארוז, בוא! אם אפשר ברשותכם עם קצת אפקטים לעשות רשימה מסודרת של הדברים היום, מצוין. היום אנחנו צריכים מוצרי חשמל למטבח, היום אנחנו צריכים ארונות לחדר, לבגדים, היום אנחנו צריכים תאורות, כדי שאתם יודעים לא יהיה חושך, וכמובן אנחנו צריכים מיטה. כי אני צריך לישון איפשהו נראה לי, נכון? לא הולכים לישון היום. אז זאת רשימת הסידורים הקסומה שלנו להיום, אבל בסוף הסרטון של היום, אחרי כל הסידורים, אני הולך לקחת את גבי ואת ליאור, ואני הולך להראות להם פה בסרטון, בפעם הראשונה, את הדירה החדשה שלי. אז אנחנו הולכים לראות את התגובה שלהם ממש כאן, בסוף הסרטון של היום. אבל בינתיים, חברים, אני חושב שכדאי שנתחיל. יש לנו ולוג מדהים היום וממש ממש כיפי, שתכלס אני ממליץ לצפות עם כל המשפחה, בגלל כל הסידורים של המעבר דירה, כי כשעוברים דירה זה כולם ביחד כמשפחה. אז האמת שהיום אני לגמרי ממליץ ומפציר בכם עכשיו לקרוא למשפחה, לאחים, להורים, שיראו ביחד איתכם את הסרטון, אז אתם מוזמנים לעשות פוז כדי לקרוא להם, אבל אם כבר קראתם להם, אז חברים, תנו בלייק לסרטון, ואם אתם מוכנים, אני מוכן, ובואו נתחיל! נו, קמת? קמת, יש לי ברירה? לא, האמת שלא, אני מעריך את זה מאוד אבא, תודה רבה. תודה לאולהים. תחנה ראשונה, אמרנו מוצרי חשמל? תחנה ראשונה, מוצרי חשמל. אז אנחנו נוסעים למחסני חשמל. רמה גבוהה של מכשירים. שבא, אתה מכיר את העבודה, תראו איך הוא לומד מהר, איך גידלתי אותו, יאללה. אני גם אעשה פוני לכבוד, יאללה. יאללה, נתראה שם, אני מביא אגב את גבי גבות שיעזור לנו לצלם. או, גבי גבות. גבי גבות, האגדי. יאללה, בוא נראה. יאללה, נתראה במחסני חשמל, ביי, אבא, ביי. בוקר טוב, לאיש הגבות. איס. כנס, כנס. מה זה, יש לך פה גג נפתח? אח שלי, נראה לי אתה מכיר את האוטו הזה טוב מאוד. יש לך גג נפתח? אל תשחק אותה. יש פה גג נפתח? אח שלי, יש לנו יום עמוס לפנינו. נכון. אבא שלי מחכה לנו במחסני חשמל. מחסני חשמל אבא שלך? מחסני חשמל זה לא אבא שלי. מה הקשר, יום? לאחר מכן, נונסטופיניו יצטרף אלינו ליום ארוך של שידורים. כן. ובסוף, הפתעה. הפתעה? הפתעה. מה? אתם הפתעות. לא, לא, לא. פלייסטיישן? אני לא חושב שתגיד מתיחה דווקא. אה, לא. זוכר את הפלייסטיישן? כן. אתה לא זוכר את הפלייסטיישן? פלשבק? לא. לא מאמין לך. לא מאמין לך. ברור שאני זוכר את הפלייסטיישן. כן, הלך הרבה כסף. יס! אך, אל תצעק, אל תצעק. אנשים צופים בזה עם המשפחה שלהם, זה ולוג משפחתי. עכשיו אתה אומר אנשים שומעים אותי עם המשפחה שלהם. כן. אז אם אני אצעק... לא. לא. שלום. מה קורה? איזה יופי אתם מסתדרים, אבא, מה אתה אומר? אולי נאמץ את גבי? אני אחזיק חמישה ילדים, יאללה בוא כבר. לא התקבלתי. גבי לא התקבלת. לא התקבלתי. בוא ניכנס. טוב, אז אנחנו... יש לך רשימה, תפתח. אנחנו נתחיל מהגדול ביותר. מה, מקרר? מקרר. יאללה, בוא נחפש מקרר. הנה, זה שם. יש פה מקררים? יש פה מקררים. יש פה מקררים. אז חברים, הסיבה שאמרתי לכם שזה ולוג משפחתי, כי אנחנו עם משפחה, וגם כי בכל זאת לבחור דברים לבית, אני עדיין צעיר מדי בשביל זה, וזה הרבה אחריות, ואני מאמין שגם אתם עוד לא יודעים איזה מקרר לבחור, ומה זה בכלל תאורות ומיטה, אז הורים, תעזרו לי, תודה. נו, איך אלה? פחות פרקטי. פחות פרקטי. פחות אובייקטיבי, המקרר הזה. המקרר הזה נראה לי קצת פסיבי. כמה חרטוטים, יור. פשי, כמה מקרר. אופה. מה זה, אבא, תראה איזה מקרר יפה. תראה איזה מקרר יפה. תראה. כן, הייר, והוא בלי אייסמייקר. בסדר. אני לא יודע מה להגיד לך, מה שאתה תחליט. תשמע, גבי, אני חייב להגיד לך ברצינות עכשיו, איך בוחרים בכלל דברים לבית? תסתכל עכשיו פה. זה מדיח, נכון? 1, 2, 3, 4, 5, 6, אני בטוח שיש עוד מלא. בוא תסתכל פה. מכונות כביסה. 1, 2, 3, 4, 5, 20. מזל שהבאתי אותו, אין לי את הקבלת החלטות. איך אתה בכלל מחליט מה לבחור? יאללה, עכשיו בוא נעבור לתנור. איך אתה בוחר תנור? בילדין? בוא נראה לך. אתה יודע מילים, בילדין, אחי. אל תעשה לי נקצקן! יש תנור סטנד אלון. יש תנור סטנד אלון. שעומד על הרצפה. שעומד על הרצפה. ויש תנור שמכניסים אותו לתוך הארון. טוב, חברים, הבחירות מרובות, מתמודדים, עשו מאמצים קשים, והשופט מגיע למסקנות. בואו נראה. תראה, אנחנו נרד מלבן. אוקיי. כי אין אופציות בלבן.
ומבחינת הניסיון שלי והלקח שלי בסך הכל הוא תנור טוב, המחיר שלו הוא סביר, אפשר ללכת על הרוזייר. הרוזייר? רוזייר. חברים, הרוזייר הוא הזוכה שלנו. גבי, תראה אותו. זה הזוכה שלנו, תראה איך הוא התאמץ, עבד קשה. זה הידית, וואלה, האמת יפה. יש לו מסילה נשלפת, חברים, שימו לב, איזה מסילונת, תראה איזה יופי. חברים, חשוב לציין, יש פה המון מקצוענים שעוזרים בכל תחום במחסני חשמל, אבל אבא שלי הוא שתלטן, זה מאוד מקצועי. אז הנה, הוא ריץ את האגו והוא מתייעץ, אבל הם לא פרייר הבחור. היי, איך אתה? מי זה? הוא מדיח כמו שלנו יש, הוא מדיח אחלה. הנבחר בלומברג. טוב חברים, מדיח יש, זאת הרשימה שלנו, אנחנו עוברים למכונת כביסה. אחי, אתה מטורף, מה זה? אתה קונה פה הכל. אח שלי, בית חדש, זה אמרתי לך, זה יום סידורי, מה חשבת שאנחנו באים פה לטוטים ושמוטים? בוא בוא. חשבתי שתי דברים וזהו, פה זה נגמר. איזה שתי דברים רק התחלנו, זו תחנה ראשונה. שלום, מה שלומך? עמי. מה אני, עמי? עידן. אז עמי, אבא אומר, זה. אתה ממליץ? מכונה מצוינת, 9 קילו ב-1400 סלט של בקו, יש לה גם ניקוי בקיטור, דירוגי בצריכת חשמל. גבי, אני לא יודע מה איתך, אני הרושמתי. אחי, אתה מבין שהוא יכול להגיד כל מילה שהוא רוצה? היינו קונים את זה, היינו קונים את זה, אבל בגלל שהוא יודע שמצלמים הוא לא יכול לחרטט, אז אני לא דואג, אתה מבין? ואני בטוח שגם, כאילו כל מי שבא, אתה יודע, זה רזומה, זה רשת, יש להם סייל, הוא כאילו יודע מה הוא אומר, אני מאמין לו, אני מאמין לו. רגע, לכל דבר פה יש מישהו שמתמחה בדברים הספציפיים האלה? מה אתה חושב שיש אחד שיודע הכל? אחד על המתחם הזה, אחד על המתחם הזה, ואחד על המתחם גיימינג. בוא נלך על המתחם גיימינג, יש פה אזור גיימינג? מה העניינים? אנחנו באנו... אנחנו באנו כי שמענו שיש פה מתחם גיימינג. אופה, זה הדיבור, זה הדיבור, חברים, look at this, look at this. איפה אוזניות אינדה? מבוטלים, מבוטלים, מחסני חשמל מבוטלים. כנראה טעות אנוש, מה? טוב, כאן יש את משחקים, אני רואה ושרתים, אני בטוח, זה לא כל המלאי, נכון? יש גם באתר. כן, כן, יש עוד ימים, עוד משחקים. וואי, מגניב, אתה יודע שכזאת מקלדת ממש בא לי להוציא? באמת עכשיו? אתה יודע, אני רוצה מאוד להרחיב את המותג גיימינג, ואני כל פעם לוקח השראה ומבין מה הכיוון וזה, אז התחלתי עם האוזניות. יש עוד מעט מוצר חדש, אני לא רוצה להגיד אם הוא תחום הגיימינג, לא תחום הגיימינג, הם ידעו, זה ממש אותו, זאת שבוע, שבועיים, ביחד עם החזרה למלאי של האוזניות, אבל אני תמיד עובד על המוצר הבא, אז אני מאוד אוהב את הכיוון הזה. טוב חברים, בקיצור מתחם גיימינג באמת יפה, יש פה הכל ובאתר שלהם בכלל ובכל סניף יש כל מיני מוצרי גיימינג מגוונים, אבל אנחנו צריכים לסיים את הסידורים שלנו, המון תחנות להיום, בואו נסכם עם אבא מה קורה פה ונמשיך. אבא, זמן לסכם, קדימה. אוקיי, טוב, באמת ראינו שמחסני חשמל יש כל מה שצריך, מותגים גם בלי סוף, באמת קשה לבחור. אבא, אתה עוזר לי לשלם את זה, נכון? ברור, חצי חצי. את הציניות, כאילו זורק את זה כשמובן מאליו. אבא, תודה רבה. אתה נספר להם שאתה ממהר לעבודה ואנחנו ממשיכים בלעדיך, התחנה הבאה שלנו אחרי שנסכם פה. יאללה, ביי. תודה רבה, אבא. ביי. טוב, חברים, אנחנו מסכמים פה במחסני חשמל אחרי סשן ארוך אבל מוצלח. אנחנו מביאים מפה מקרר, תנור, מכונת כביסה ומייבש, גם מדיח, גם שואב אבק, ובקיצור, הכל, כל מה שרשום על המסך, ים דברים. תודה ענקית לאבא וכמובן תודה ענקית למחסני חשמל. באמת בחרנו פה דברים מדהימים. ועכשיו אנחנו עוברים לתחנה הבאה, שזה חברים הדבר הכי חשוב שעוברים לבית חדש, אנחנו צריכים מיטה. וגבי, איפה מביאים מיטה? אני מאמין שאתם כבר מתחילים להבין, תן לי בפלשבק. גבי, היית אמור לתת לי בפלשבק? אחי, מה יש לך? אנחנו בתל אביב, בדוקטור גב. כן, חברים, דוקטור גב, זה ברור שאם אני מביא מיטה זה משם, הם באמת השותפים שלי לדרך וכל דבר שקשור למיטות. אנחנו הולכים עכשיו לשם, אבל בדרך עושים את השותף שלנו, נונסטופ גיימינג, שמצטרף לשלישיית הנובי ומשלים את אבא שהלך. אז גבי, דוקטור גב, נונסטופ גיימינג, let's go. רעניני! מה, הוא הולך? רעיתים? רעיתים? רעיתים וקקה, תן לי קקה. קוקו! מה הקטע של העורב? אני אתמול ראיתי עורב והוא רצה לחם, אז הבאתי לו לחם ואז הוא עושה לי קוקו! רעניני, היינו מחסני חשמל, מוצרי חשמל יש, גבי מחכה לנו, אנחנו הולכים עכשיו למיטה, נראה לי שאתה צריך לישון קצת, שקיות. יש לי קצת, כן, אני עייף. בוא למיטה, בוא למיטה, בוא. גבי, גבי, גבי! וואי וואי, איזה דז'ה וו יש לי. עידן. עידן! איזה קרינג'. יאללה.
איי, איי, היו זמנים, מה גבי? מיטת גיימינג, אה? איפה אני, אתה והמיטת גיימינג עם האורות, עם השיר של הברול סטארס ברקע. אבל אין, זהו גבי, אנחנו התבגרנו, צריך מיטה זוגית, צריך מיטה של דוקטור גב, קלאס של הקלאס, ואתה עוזר לי לבחון אותה. משהו מרווח כזה. כן, אבל לא בשבילך. לא! אתה לא מתבייש? אין, חברים, זה הפריים הכי נוסטלגי שראיתי בחיים, זה מעלה נשכחות, אבל הפעם, כמו שאתם מבינים, חזרנו לדוקטור גב, לסניף דיזינגוף סנטר, כי הפעם אנחנו צריכים לבחור בשבילי מיטה חדשה, חברים, וכמובן שאין כמו דוקטור גב, שצריך מיטה אמינה, מיטה נוחה, ופה זה בדיוק המקום, אז יש פה מבחר, יש פה מגוון. בויז? Yes. בואו נתחיל! יאיי! אז חברים, אנחנו כאמור נמצאים בדוקטור גב, ופגשנו את חיים. חיים, מה שלומך? היי, מה שלומכם? בסדר גמור, אז אתה הולך לעזור לנו היום. מצוין. חיים, אני צריך מיטה. ברוך הבא אלינו, אנחנו מציגים את הקולקציה החדשה של המזרונים שלנו. זה? קולקציית גרנד. זה המזרונים הכי טובים שייצרנו אי פעם בדוקטור גב. כל זה מזרן? כן. הייחודיות של המזרן הזה שיש לו כמה שכבות של קפיצים. במזרן רגיל שאתה רואה אצל כולם שכבה אחת של קפיצים, במזרון הזה יש לפנים ארבעה שכבות של קפיצים, תשכב עליו, אתה מוזמן? ליאור? ליאור. איזה רך, אני מרגיש אפונה שם למטה. וואי, מה זה, אימאלה, רגע, זה נחשב לא קשה ולא רך. זה בינוני. מה ההבדל בין זה לזה? הוא קצת יותר קשה בתחושה שלו, לאנשים שאוהבים קצת יותר קשה. הוא יותר קשיח? טיפה. אז יש אחד, שתיים ושלוש, מה זה? זה גם דגם יותר שונה, גם יותר קשה קצת. אז אני צריך לבחור אחד מהמזרנים האלה, בסדר גמור, ומיטה, אני צריך לבחור גם מיטה, נכון? טוב, פתחו לי פה את האתר, יש פה המון המון מיטות. טוב, תשמע, אני אגיד לך את האמת, יש לי כיוון, מיטה שאהבתי, וגם מהמזרנים החדשים שם. איזה מזרן בחרת? אני חושב שהם גלו בסרטון של הדירה. וואלה. נראה לי, לא? לא! חיים! כן. מה זה כל הכיסאות הצבעוניים האלה? אלה כיסאות, קולקציה חדשה שהבאנו עבור הילדים לקראת ה-Back to School. היתרון של זה שהוא אפילו מתקפל למצב שאתה יכול להכניס אותו מתחת לשולחן. מגניב ממש. אבל חיים, תראה ברשותך, אנחנו הולכים לגיימינג. נבין אתכם. יאללה. טוב, אני אגיד לך את האמת. יש להם קולקציה חדשה של כיסאות גיימינג ושולחנות גיימינג. ועוד אין אולפן וזה, אז אני עוד לא התחלתי לבנות את זה, זה יכול להיות כיוון טוב. גבי, בוא נבחר כיסא ושולחן. אוקיי, אני אגיד לך את זה. אני לוקח. זה ממש מגניב. זה ממש יפה, נכון? ממש יפה. הצבע הזה, אני לא יודע. כן, הצבע. גם זה שילוב של כאילו דמוי אור נראה לי, ולא יודע מה זה, כותנה, בד. לא רוצה להגיד סתם, אני לא מומחה, עוד מעט נשאל אותם. לא, אבל הפור והשחור הזה. השילוב ממש יפה, כן. רגע, וזה עולה. יש גם משהו ממש ממש מיוחד. תסתכל גבי פה, תראה איך אני מסובב את זה, אוקיי? שם לב שזה מתנפח? כן, כן. יש פה כרית פנימית לגב, שנותנת תמיכה בגב התחתון. אני חושב שיש לנו זוכה, אבל את זה אתם תדעו, אמרנו בסרטון הבא, אז טוב, שולחן, בוא נראה רגע את השולחנות, זה אחד, תסתכל לי עוד. מעניין. חמוד. צעיר. זה יפה. וואו, זה מיוחד. ושולחן אחרון, שולחן שלישי, הוא דומה לראשון, רק הפלטה יותר רחבה ויותר נמוכה, יש לזה קטע. הוא יותר בוגר. הוא יותר בוגר. גם החומר זה קרבון, זה נחמד. נכון, גם זה הגרסה של זה, רק בוגר. טוב חברים, אז אני חושב שניקח שולחן גיימינג, כיסא גיימינג. את זה אתם תראו בדירה החדשה, באולפן Man to be. זה ייקח קצת זמן האולפן, אבל שיהיה בינתיים משהו שם שאני אוכל לצלם סרטונים, הם מצילים אותי ממש, דוקטור גב, עם זה. עלילי לי, עלילי. מיטה ומזרן, אנחנו לוקחים את אחד מהחדשים, הגרנד לקשורי שם, יש להם כמה באמת מזרנים מטורפים עם 8,000 שכבות, ומיטה, אני בחרתי במחשב, היא לא פה, אז אתם תראו את זה גם בדירה. קריות, אנחנו נבחר, הוא יתאים לנו עכשיו למיטה, ונשאר לנו, ראיתי שהתחלתם לשחק שם המסאז'ים. לנינג'ה וזה, ניקח איזה אקדח מסאז, יש להם פה דברים טובים. חשוב מאוד. יאללה, בואו. טוב, חברים, הגענו לאזור המסאז', הזרמת הדם. אתם יודעים, אנחנו מתאמנים הרבה וכולי, זה דווקא משהו שאני מאוד מאוד אוהב. רוצה להסביר לנו, חיים? יש לנו פה מגוון אפשרויות, ממכשיר עיסוי לצוואר. וואה, סימן. איירון מן, אחי, אני כמו ג'טפק, שאני אתקע בתקרה. והיותר מקצועיים שלנו זה כבר האקדחים, הם לא אמיתיים, אין לך מה לדאוג. זה אני אוהב. וואי, שזה ממש עוצמה, מה זה? וואי, חזק. בלחיצה אחת, אני מביא לך קירור ממש קר. או, וואו. אני יכול גם להרגיש? זה גם נגיש, ארוך, יחסית. לא יודע איך אתה נראה לי, או. מרשים. גבי מנסה עיסוי לעיניים. גבי, אתה מרגיש משהו? עוד לא, לא התחיל. יו? מה זה, פשוט עושה לך מסאז'? עושה פשוט בוינג בוינג. איך? אי, אימאלה. מה זה, אחי, זה זז בצדדים, תופס לך את המידת ראש. וואי, וואי.
זה הפעם הראשונה שאני מרגיש כזה דבר. טוב חברים, סיימנו בדוקטור גב, יש לנו מיטה, מזרן, קריות, כיסא גיימינג, שולחן גיימינג, ולקחתי את האקדח מסאז'. כל שאר הדברים יגיעו כמובן ביחד לבית החדש, שאתם תראו את זה שם כשאני אעבור. אבל בינתיים תודה ענקית לדוקטור גב, אנחנו עוברים לתחנה הבאה שלנו, ארונות. פה בעצם אנחנו רואים ארון עם טלוויזיה. זה טלוויזיה? את יכולה לפתוח לנו אותה שנראה? תביא את המצלמה. זאת הטלוויזיה, אתם רואים, היא כאילו built in בתוך הארון, ואז פה אין טלוויזיה. זה קורה? אחי, מה הלך פה? אף אחד לא חשב שדבר כזה יכול לקרות. נכון, אף אחד לא חשב. סוף כל סוף הגעתי. שלום. אני מעוניין להזמין בזוקי. שלום. עם לייזרים? יש לכם ממלאי? אחד אחרון נשאר לנו. או גבי, אתה ממש ססגוני שם עם כל הקריסטלים הזוהרים. כן, אם מתאים לי. אשכרה, אחי, מה זה? מלכת האופל. בואו, בואו, כנסו. תלחץ, תלחיץ. לחצת. יאללה. גבי, מה אתה עושה? החיים הם כמו מעלי. פעם אחת למטה. שחקים, ממשיכים את זה להיכנס. בוא נה, יחסית למקום עם תאורה חשוב פה. אז חברים, אנחנו נמצאים במקום שנקרא קמחי תאורה. זה נמצא בלחי 23 בני ברק. יש פה זיליון מנורות, יש פה אפילו את הנורה הכי גדולה שראיתי בחיים. את הדבר הזה, מה זה? טוב, חברים, בואו נתאפס, אנחנו צריכים להתחיל לבחור ברצינות תאורות לדירה. הנה, וואו, תראו איזה יפה זה. יש פה כאילו דברים באמת עם סטייל, ואז יש את זה. אני מחפש את הכוכבים. מה זה, אתה קורא לבטמן, אחי. בטמן? תקשיבו, לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה להראות לכם את הדבר הכי מגניב פה, אני זוכר שראיתי את זה, אני די בטוח שזה עדיין פה. אוקיי, תעצמו עיניים. אחריי, אחריי. מוכנים? יש. שלוש, ארבע, ו... אחי, מה קורה פה? אחי, זה מגניב. אחי, ליאור, תגיד לי שהאמצעי זה לא סוני 5. מה, אני כל כך רעב שבא לי למלא את זה בבשר ולאכול. תראו כמה אופציות, מי חשב על כל האופציות האלה לתאורה? כאילו מישהו קם בבוקר ואמר, וואי, אני לא מספיק לי מנורה שעושה אור, אני רוצה לעשות כזה. ובא לי גם לעשות צלחות, ואם כבר צלחות, אז בואו נעשה גם אליפסיסטיות ועיגולים עם זווית. מדרגות זה יהיה גם נחמד. צלחת לוויינית זה גם תמיד עוזר. פיתות, הדבר הזה קוראים פיתות מסתבר, זה גם ממש ממש נחמד. ופרוז'קטורים. פרוז'קטורים זה מגניב, האמת שזה באמת מגניב, האמת שאני רוצה כזה, נראה לי שאני יכול לשים כזה במטבח. מה, תגיד לי שזה לא חתול ים, תגיד לי שאתה מסתכל על זה וזה לא חתול ים. חברים, בלי צחוק רגע, כאן אי אפשר לשבור כלום, אוקיי? כאן זה לא ילך. נהיה עדינים. אז תהיו, אני מדבר לעצמי, תהיו עדינים. בוא נגע בי, מה החשבון חשמל שלהם פה? מינימום 3 שקל. 10 שקל בגגה. בגג. טוב חברים, אני בכנות לא יודע מה לעשות, אין לי מושג מה לבחור. עידן, עידן, יש לי רעיון! עידן, עידן, גם לי יש רעיון! עידן, עידן, לנו יש רעיון! פשוט תקרא לי, יש מקצוע. מה, אתה רציני? אני חשבתי להדליק מדורה בסלון. סוגר את הקבינה. תכלס, איש מקצוע זה רעיון טוב. אז חברים, אנחנו כאן עם משה המקצוען. מעניין עם משה? מאוד מאוד, מעניינים. אתה עוזר לנו? כיף. שמע, זה מבחר יותר מדי גדול, בהצלחה. קודם כל בוא נתחיל בגופי תאורה שאמורים ללוות אותנו במטבחים. זה פסים, זה תאורה פונקציונלית. בוא נלך לכיוון שלה. אז יש לנו כמו פסי לד. נכון. אתה רואה את זה ליאור? כמובן. ויש לנו פסי צבירה יש לנו כאן, שזה עם פרוז'קטורים, זה הכיוון שלי, משה. זה אהבתי. ממשיכים קדימה לגופי תאורה שרלוונטיים לסלון. סלון. זה מרכז תקרה. פיתות. זה סוג של גוף תאורה. ראית? זה גופי תאורה שהם צמודים לתקרה. זה בא באמת שלושות או אחד? זה מגיע בשלישייה או מגיע בבודדים? זאת השלישייה, שזה בא כאילו ביחד כסט, ונגיד לדוגמה, זה להשוואה אחד. אז אני חושב שהשלישייה יותר יפה. אז נשארה לנו רק תאורה אחרונה מעל האי במטבח, בעצם שהיא תלויה מהתקרה. חברים, זה לאי. מעל המטבח, יש לזה המון המון פוטנציאל, זה נראה ממש ממש יפה, זה יתעלה כזה מהתקרה, אז כשאוכלים ויושבים סביב השולחן, אז בעצם תדמיינו שיש את המנורה הזאת מעל, שהיא באמת מאוד מאוד יפה. חברים, בלי צחוק רגע, כאן אי אפשר לשבור כלום.
טוב חברים, אנחנו נעשה איזה סיכומיישן, משה רשם את הכל, אנחנו עכשיו לוקחים את כל האופציות, אנחנו נעשה בעצם סדר של מה נמצא איפה, כי בכל זאת צריך לבחור, אבל מזל שיש אותו. אז תודה רבה לקמחי, את התוצאה אנחנו כבר נראה בבית, ואנחנו משיימים פה. ליאור, תעשה לי יש. יש! תודה רבה לכם. תודה רבה. טוב צוות, קודם כל תודה רבה לכם, אני יודע שהיה מתיש, היה באמת יום ארוך, אנחנו על הרגליים מהבוקר, גבי בא ברכבת, ליאור בא מבאר שבע. ברכבת. יום מצוין, אבל יום מאוד יעיל, באמת, היינו בהמון המון מקומות, הבית הולך להיות מדהים, ושמעו, אני רוצה לסיום להפתיע אתכם, ושאולי אני אלך עכשיו לדירה, שתראו אותך, באמת. לא, אתה עובד עליי. לא, באמת, כבר. עכשיו, בוא נלך עכשיו לדירה. יאללה, בואו. יאללה, בואו, בואו, בואו. יאללה. אבל עידן, אם כבר הולכים, בואו בקורקינט. ליאור, ליאור, זה לא שלנו, ליאור. ליאור, לא, לא, זה לא שלנו, זה לא שלנו. זה עובר על החוק. חברים, תכירו, this is my new home. שם. גבוה. כן, גבוה, קומה גבוהה, אני לא אגיד אותה פה כי אוכלו אותי. איך הבית? וואלה, נראה טוב. שתיים מתוך עשר. שתיים מתוך עשר. כן. איזה כיף שאתה מפרגן. תשע, במדד נוסטופיני. בואו, בואו, בואו. טוב חברים, פתחנו מצלמות, אנחנו נכנסים לדירה, אני מתרגש חברים. אתם בין הראשונים שרואים אותה, יריקה, תראו את הפוטנציאל ותורידו מצלמות. אתם לא הולכים לראות את הדירה עכשיו כמובן. חברים! Welcome to my new home. וככה נרסה מצלמה של הדירה. איזה שירותים נותן! פשוט מטורף כמה מרכזי. אתה יוצא למרפסת, אתה קולט שאתה בלב תל אביב כאילו. איזה פוטנציאל לחדר גיימינג אחי, מטורף. אז כן, חברים, אני סופר מתרגש. גבי וליאור ראו את הדירה החדשה. אתם תראו את האוטוטו, ממש שבוע הבא בסרטונים של המעבר דירה. אבל עד אז אתם תיאלצו טיפה טיפה לחכות. תודה רבה ש... אז בקיצור, תנו בלייק לסרטון, שתפו אותו לחברים. מקווה שראיתם במשפחה, כי זה באמת היה לי חשוב. נתראה בסרטון הבא, אבל עד אז, יאללה ביי.